הוא עלה לארץ ישראל לפני 7 חודשים. הוא אומר שבלייקווד, משם הוא בא, מניו ג'רזי, אמרו לו הרבה אנשים, הלוואי וגם אנחנו יכולים, אבל זה קשה. יש כאלה שאמרו לו, אסור עכשיו לעלות, צריך לחכות עד שיגיע משיח. הם צודקים או שעכשיו צריך גם כן לעלות? מה? מצווה לעלות. מצווה דאורייתא שנוהגת גם עכשיו. כן. הוא עלה לארץ ישראל לפני 7 חודשים. הוא אומר שבלייקווד, משם הוא בא, מניו ג'רזי, אמרו לו הרבה אנשים, הלוואי וגם אנחנו יכולים, אבל זה קשה. יש כאלה שאמרו לו, אסור עכשיו לעלות, צריך לחכות עד שיגיע משיח. הם צודקים או שעכשיו צריך גם כן לעלות? מה? מצווה לעלות. מצווה דאורייתא שנוהגת גם עכשיו? כן.